שלום וברכה. האם נשים, שאלה נשאלה, נשים שהן בודדות, אלמנות, גרושות, כל מיני נשים שחיות לבד, רווקות, האם הן יכולות להדליק נרות חנוכה? בברכה. תשובה, הן יכולות. למה? מכיוון שנשים חייבות בני חנוכה כמו גברים. אף הם היו באותו הגזירה שגזרו היוונים על עם ישראל, כמו שחזל מתארים, היו כמה וכמה גזירות שגזרו היוונים, גם הנשים היו בכלל הגזירות האלה. ולכן אישה שיושבת לבד, בודדה מכל מיני סיבות, היא חייבת להדליק נרות חנוכה בברכה. אומנם אישה שיש לה ילד שהוא גדול מעל גיל בר מצווה, הוא יכול להדליק, גבר ידליק, זה גם טוב, זה בסדר גמור. חלק מהפוסקים, וככה לכאורה הדעה רווחת, שעדיף שילד מעל גיל בר מצווה ידליק יותר מאשר אישה. אבל אין שום מניעה לאישה להדליק בברכה, ואכן אם בעלה לא נמצא בבית מכל סיבה שהיא, היא צריכה להדליק נרות כרגיל.